שלום לכולם, שמי אגר, מהנדסת אפליקציה בסיסטמטיקס. בסשן הבא, מורן ואני נציג את החידושים העכשוויים של מטלאב במגוון תחומים, נכיר ממשקים ופונקציות חדשות שיכולות לשפר ולהקל על הכתיבה שלכם. אז נתחיל בכך שבמידה ואתם רוצים לבדוק תאימות לגרסאות ישנות, תוכלו להיעזר בדוח התאימות שקיים מגרסת ה-17B, וזאת על מנת להקל על השדרוג. בדוח התאימות תוכלו לזהות בעיות תאימות אם קיימות, פונקציות לא נתמכות והצעות לשדרוג. סיבה טובה לשדרג את הגרסאות היא שהקוד שלכם פשוט ירוץ מהר יותר מגרסה לגרסה. הגרפים שלפנינו מציגים ביצועים מ-76 אפליקציות של משתמשים. אם מסתכלים על הגרסאות החדשות ביחס לגרסת ה-2015, אנחנו רואים שיפור של יותר מפי 2 מבחינת המהירות של ריצת הקוד. אציין כמה שדרוגים ספציפיים המאפתמים את זמני הריצה. לדוגמה, שדרוגים הקשורים לשיפור ה-Hover-Add של זמן הקריאה לפונקציות, שיפור אופרציות של Object-Oriented ואופטימיזציה של אופרציות מתמטיות. אז בהרצאה הזו נדבר על הסביבה שהולכת ומשתדרגת מגרסה לגרסה, על יכולות, ויזואליזציה וניתוחי דאטה, מה השתנה מבחינת תצורת הכתיבה ובניית אפליקציות. אז מי שלא מכיר את ה-Live Editor של MATLAB, זה הזמן להכיר אותו. ה-Live Editor קיים מגרסת ה-2016A, ומאז בכל גרסה הוסיפו פיצ'רים ושדרוגים. זו סביבה אינטראקטיבית המאפשרת לנו לחקור את המידע שלנו באופן יעיל ולהפוך את הקוד שלנו לסיפור קרי עם תמונות, משוואות והיפרלינקים. חידוש מה-2021A זה אפשרות להריץ אנימציות בצורה אינטראקטיבית עם פקדים מותאמים כבר בתצוגת הסקריפט עצמו. חידוש נוסף הוא האפשרות לשלוט על תצוגת הכתב, פונטים, צבע וגודל. בסיום הכתיבה של אותו סקריפט אנחנו נוכל לשתף אותו בפורמטים שונים, אם זה ב-PDF, Word, HTML או LaTeX. ה-Live Script מכיל פקדים אינטראקטיביים המאפשרים לייצר מעין אפליקציה אינטראקטיבית בתוך הסקריפט. את תוצאות הפקדים אנחנו נראה בלייב. חידוש מגרסת ה-21A הוא האפשרות לשייך לפקד הדרופ-דאון מניו משתנים הקיימים ב-Workspace. משהו נחמד ששווה להכיר זה שב-Live Editor אנחנו נוכל לקחת מקטע קוד ולהפוך אותו לפונקציה בקובץ נפרד או פונקציה לוקלית. נוכל להוסיף מקטע טקסט עם תיאור הסינטקס והסבר לפונקציה שכתבנו, וכשנסתכל על הדוקומנטציה של אותה פונקציה נוכל לראות את כל ההסברים כאילו זו הייתה פונקציה מטלבית built-in. ה-Live Script מקל עלינו בכתיבת הקוד. מעבר לכך שהוא מכיל השלמה אוטומטית יעילה מאוד, הוא גם מחווה לנו על הקוד המשוייך לפעולות האינטראקטיביות שאנחנו מבצעים. פיצ'ר שמתחדש מגרסה לגרסה זה ה-Live Editor Tasks, המאפשרים לנו ליישם פעולות בצורה אינטראקטיבית, כמו למשל לנקות דאטה חסר. בצורה כזאת אנחנו מקצרים את תהליך העיבוד המקדים ויכולים להתרכז באלגוריתם עצמו. כשאנחנו בוחרים משימה, נפתח לנו חלון בתוך הסקריפט. בחלון זה אנחנו בוחרים את המשתנה עליו נרצה לעבוד, את המשימה, את הפרמטרים והמתודות איתם נרצה לעבוד. בסיום, נראה את התוצאות בצורה ויזואלית. ונוכל לייצר קוד בצורה אוטומטית מכל הפעולות האינטראקטיביות שביצענו, ושוב, זאת מבלי לכתוב את הקוד בעצמנו. ישנם טסקים רבים המתחדשים מגרסה לגרסה. ב-19B התווספו טסקים הקשורים לתהליך העיבוד המקדים, כמו שציינתי קודם, ניקוי דאטה חסר, החלקה של דאטה, ניקוי outliers ועוד. ב-20A נוספו טסקים הקשורים לניתוח טבלאות, טבלאות זמנים, symbolic mat ועיצוב פיצ'רים של אודיו. ב-20B נוספו טסקים הקשורים לאופטימיזציה, רכישת תמונות ממצלמות רשת, וב-21A נוספו טאסק של יצירת גרפים ופיצ'רים ספקטרליים. וכל גרסה וגרסה נוספים עוד ועוד טאסקים. בגרסה החדשה, 21B, נוספו טאסקים רבים נוספים.
בתחום עיבוד הנתונים, טסק הקשור לחישובים הנעשים על קבוצות, נורמליזציה של הנתונים. נוסף, טסק הקשור לשיעור ספקטרלי, תכנון פילטרים. בתחום המשין לרנינג, נוסף טסק המבצע קלאסטרינג לדאטה, וטסק הקשור למנבאי סף בהקשר של חישובים פיננסיים. בואו נראה דוגמאות לכמה מהטסקים שדיברנו עליהם. הנה דוגמה לטסק של חישובים לפי קבוצות. ניתן לבצע חישובים סטטיסטיים, טרנספורמציות וסינון. ניגש אל הטסק. נבחר את הטבלה ואת הקטגוריה על פי הנרצה לבצע את חישוב הקבוצות. במקרה הזה מין, זכר ונקבה, נבחר את המשתנה עליו נרצה לבצע את החישוב, במקרה הזה גיל. ונבחר את המתודות השונות של החישובים. כאשר הפלט יהיה הטבלה החדשה שמכילה את החישובים בהתאם לקבוצות. נוכל לבצע פילטור גם לפי התנאיה. במקרה הזה אנחנו נבחר לפלטר את הגילאים שגדולים או שווים ל-50. אם נשנה את הערך נקבל טבלה שונה כמובן, כמו שאנחנו רואים כעת. ולבסוף נקבל טבלה חדשה לפי התנאיה שיצרנו. בטסק הנורמליזציה שאותו נציג עכשיו, נבחר את הטבלה ואת המשתנה הספציפי בטבלה אותו נרצה לנרמל. נבחר גם כן את המתודה של הנרמול. נשים לב שניתן לבצע גם מרכוז לנתונים. ולבסוף נקבל את התוצאות המנורמלות בהמחשה ויזואלית לצד הסקריפט. דוגמה לטסק של יצירת גרפים, זה מה שאנחנו רואים פה לפנינו בסרטון. בוחרים פה את אותו גרף שאנחנו מעוניינים לבצע עליו את הויזואליזציה, את ציר ה-X, את ציר ה-Y, ובצורה כזאת אנחנו רואים בצד הסקריפט את התוצאות בלייב, וכמובן גם פה נוכל לקבל מכל הפעולות האינטראקטיביות שביצענו קוד עריך. אז החלק הבא עליו נדבר הוא על החידושים הקשורים לניתוח דאטה וויזואליזציה. רוב הפונקציות שאנחנו רואים לפנינו הן מה-19A. לפונקציות האלה יש תחילית או סופית משתנה, read ו-write, בהתאם לפונקציונליות. פונקציה עם תחילית משתנה מצביעה על מאיפה אנחנו מושכים את הנתונים. וכאשר הסופית משתנה, הסופית מחווה לאיזה פורמט אנחנו כותבים או קוראים את הנתונים. למשל, read matrix יקרא את הדאטה כמטריצה לתוך MATLAB. ב-20B הגיעו פונקציות חדשות, read ו-write, struct. זה רלוונטי מאוד למשיכת דאטה מובנה מ-XML. ב-MATLAB יש פונקציות ייעודיות שקיימות כבר מספר גרסאות, שבפקודה אחת מאפשרות לבצע משימות עיבוד מקדים. פונקציית הסינכרונייז מאפשרת לסנכרן בין שתי טבלאות זמנים לפי חותמות הזמן. פונקציית הפיל מיסינג מאפשרת להשלים דאטה חסר במתודות שונות. פונקציית רימוב אאוטליירס מסיר אאוטליירים. פונקציית הסמוז דאטה מבצע החלקה לנתונים וסינון רעשים. ופונקציית הנורמלייז מנרמל את הדאטה. לרוב הפונקציות שציינתי למעלה יש טסק מתאים בלייב אדיטור. פונקציות נוספות שראויות לציון בהקשר של ניתוח קבוצות הן Top K-Rows שמבצעת סידור ולוקחת את השורות העליונות בסדר ממוין. פונקציית הגרופ סאמרי מאפשרת השמה של פונקציות סטטיסטיות על גבי נתונים המחולקים לקבוצות. במקרה הזה שאנחנו רואים פה לפנינו, נחשב ממוצע לשאר העמודות בטבלת T לפי הקבוצות בעמודות הזמן. גרופ טרנספורם מאפשרת השמה של פונקציות טרנספורמציה על נתונים המחולקים לקבוצות. במקרה הזה אנחנו נבצע ריסקייל לשאר עמודות בטבלה לפי הקבוצות בעמודת הזמן. פונקציות ה-is local min או max מאפשרות למצוא מינימום ומקסימום לוקליים. ואחרונה, פונקציית ה-is_change מאפשרת לגלות שינויים בווקטור לפי מתודה מסוימת. ב-19B נוספה פונקציית tiled layout המאפשרת יותר גמישות מבחינת יכולות ויזואליזציה בהשוואה לסאפלוט. פונקציה הזאת מאפשרת גמישות מבחינת המרווחים בין הפיגרס, resize, וכאשר אנחנו ממש רואים פה בסרטון את ה-resize האוטומטי שמתבצע בהתאם לגודל הפיגר.
MATLAB ידועה בתור סביבה עשירה מאוד בויזואליזציה. אני אדגיש פה כמה פונקציות חדשות ושימישיות. הבאבל קלאוד מאפשר תצוגת נתונים לפי קבוצות ולפי גודל. בצורה כזאת ניתן לראות את הקשרים בין הקבוצות השונות ובתוך הקבוצה עצמה. פונקציה נוספת שברצוני להדגיש זו פונקציית הסטאקט פלוט, שמאפשרת תצוגה נוחה של מספר סיגנלים בעלי ציר X משותף. אזכיר כי כל הפונקציות הללו נמצאות בטאסק החדש של יצירת הפלוטים. יכולת חדשה שנוספה ב-21B היא האפשרות להכניס טבלה כאינפוט לפונקציות גרפיות. פונקציות כמו סקאטר, בבל צ'ארט, סוורם צ'ארט. סוורם צ'ארט, אני רק אציין, זו פונקציית ויזואליזציה חדשה מ-21B שיכולה לעזור בהצגת נתונים כאשר ציר ה-X הוא דיסקרטי. זה תמצית החידושים בנושאים הללו, ועכשיו נעבור למורן שתמשיך להרחיב על החידושים השונים.